מה אתם אומרים עד עכשיו? נהנים? לבריאות. יש לכם 5 שנים כאלה. ראשינו עטורים מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים מיהודה ועד שומרון מן הנגב ועד גליל בנו דרך לנו ביקורים איתנו אח בטוב חלל בחליל אח בטוב חלל בחליל שדנו וגננו הבשילו יבולים כרמנו מקשותנו ביקרו פרילולים תאנים ותפוחים ענבים ושקדים פנו דרך לנו ביקורים איתנו אח בטוב חלל בחליל